שהבטחתי לכם, דף נחיתה, לבד, כל אחד יכול לבנות, אפילו אחייני שלי בת 3, OpenAI, ChatGPT, קודקס, מתחילים. עכשיו זה הולך להיות מאוד מאוד פשוט. מה שנעשה, ניכנס ל-ChatGPT, נפתח פרויקט חדש, ונקרא לו דף נחיתה. מי שירצה באנגלית, landing page, בסדר? שלכם, ונפתח. חברים, אפשר לעשות את זה מאוד מסובך, אבל לא צריך. אני אומר לכם, באמת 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 שלא צריך. היי, שלום, אני הנדימן, ואני רוצה לפתח עם קודקס דף נחיתה. הסברתי לו מה המטרה הסופית. עכשיו אני צריך להתחיל לתת לו מטרות משנה. המטרות שלי הן טוב, ברגע שרשמתי לו, כרגע אני עושה את זה ממש בבייסיק של הבייסיק של הבייסיק כדי שהסרטון גם לא יצא ארוך, ומפה אני ממשיך למה אני צריך שהוא יעשה בשבילי, אחרי שאני מספר לו את המטרות. מה שאני צריך ממך זה שתכין לי מסמך אפיון כדי שאוכל לשלוח לקודקס על מנת שיבנה עבורי את הדף. לפני כן בואו נחליט על קו עיצובי ביחד. חברים, קו עיצובי, אם אין לכם לוגו, אם אין לכם כלום ואתם עדיין מאפס, זה יכול להיות רלוונטי וזה מה שאני הולך לעשות פה עכשיו, אבל זה באמת יהיה קצת יותר קשה, אבל אנחנו נעשה את זה באמת בקטע היותר קשה כרגע. תתעלמו מהאזור הזה, לכם זה לא יופיע האזור הזה, מכיוון שזה הנוט שאני רושם לו שידע איך לעבוד איתי, כי אני מעדיף לא לבזבז טוקנים, אולי אני אעשה סרטון ממש על זה. הגדרתי לו כל פעם בעצם באיזה צורה על איזה מודל לעבוד ולמה. טוב, הוא מתמקד במטרות, מפרק אותם להבנה של איך צריך להגיע למטרות האלה, כן? להביא יותר פנויות, כלומר להוריד חיכוך, לא תשאיר פרטים לחזור אליך וכו' וכו' וכו'. יכולים לקרוא את זה, אתם יכולים לעצור רגע את המסך ולקרוא את זה. עכשיו הוא נותן לי את הקו עיצובי. אני לא הולך לרדת פה לפרטים, סבבה? אני יכול לתקן אותו ואני יכול זה, ואני ממליץ לכם לעשות את זה, אבל פה אני כרגע מנסה רק להראות לכם איך אני רוצה לעשות את זה בצורה הכי בסיסית שיש. אז אחרי שסיימנו, הוא כתב את כל המסמך, הוא כותב את מבנה הדף. מפה, תראו איזה פשוט זה. בואו נבחור את זה. פרימיום ונקי. הגדרתי לו מה הקו עיצובי שבחרתי, ומפה הוא כבר מתחיל לעצב לי את הדף. אחרי שהחלטנו על צבעים, הוא מחליט עבורי גם על טופוגרפיה, כן? עכשיו הוא כבר ממדל את הדף. הוא סיים למדל את הדף. מפה, לצורך הדוגמה, אני רוצה להגיד לו שאני הולך להשתמש פה בקמפיינים של מודל משפך שיווקי. סבבה, אני לא הולך ללמד אתכם פה שיווק, לא מעניין. יכולים ללכת ללמוד זה לבד. מודל משפך שיווקי. אני רוצה שהדף יהיה בצורה של משפך שיווקי. תכתוב עבורי תוכן שיגרום לכל מי שנכנס לרצות לסגור איתי. חברים, פשוט, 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 רק תשימו לב לשיח. תשימו לב מה אני מגדיר לו. אני גם ארשום לכם פה בתוך הסרטון את באמת הנקודות האלה שיגרמו לזה לעבוד יותר טוב. אבל זה כל כך פשוט שזה אידיוטי. באמת, אני אומר לכם, כמו שאמרתי בסרטון הקודם, מי שלא יעשה את זה, הוא פשוט אידיוט. באמת, מי שישאר היום בלי דף נחיתה, לא משנה במה הוא עוסק, הוא פשוט אידיוט. סבבה? הוא עכשיו כותב לי את התוכן, כן? עוד שנייה אני אומר לו שיסגור לי את כל הדבר הזה לקודקס, ושאני רוצה להתחיל לפתח, כאילו חבל לי על הזמן. אז עכשיו תכין לי פרומפט עם העיצוב והתוכן שביקשתי ממך. לקודקס. כן? הוא קצת צקוע, הוא אצלי עליי, אני עושה תוך כדי הקלטת מסך, וגם אני עובד איתו פה במחשב, אז אני קצת מכביד עליו הרבה. הוא גם מריץ לי פה כמה אג'נטים של פיתוח. מפה, אחרי שהוא יסיים לכתוב את הפרומפט, כן? אני אולי אוסיף לכם בעיירה איך להגיע לחלק הזה, על באיזה מודלים לעבוד וכו'. כרגע אני חושב שזה לא רלוונטי להרבה אנשים, כי אתם רובכם תעבדו על הגרסה של $20 ואין לכם יותר מדי משחק עם זה. יש את ה-5.4 ואת ה-5.5, סבבה?
הוא הכין את הפרומפט בעברית. שתדעו שעד לפני חודש הוא היה מכין את הפרומפטים לקודקס באנגלית, כן? חשוב לעבור על הפרומפט, חשוב מאוד לעבור על הפרומפט, יש פה קטעים שאם תשימו לב, אתם תוכלו לחסוך לעצמכם זמן של תיקונים בהמשך, כמו שם העסק, להכניס שם העסק, שם בעל העסק וכו' וכו' וכו'. אם לא תמלאו את הפרטים האלה, סתם יהיה באסה להכניס אותם אחר כך. כמו שראיתם, שלב התכנון מאוד מאוד פשוט, לוקח רק כמה דקות, ממליץ לכם להתחיל, לעקוב אחריי לחלק 2, בחלק 2 אנחנו נראה איך עושים את זה עם קודקס.